טוב, אז אנחנו הבנו שלימוד התורה מה עושה? מוריד מדאגות במצב שאנחנו לא יודעים איך. למה זה דומה? רבותיי, אתם רואים את הדבר הזה? קפה. כולם חושבים שמה הקפה עושה? הוא מעיר. אבל צריך להבין שבגוף שלנו, זה לא פסיכולוג, בגוף שלנו יש מערכת עצבים. מה זה מערכת עצבים? יש מערכת עצבים במוח, מחולקת לכל הגוף, ויש מערכת עצבים בחוט השדרה. בתוך מערכת עצבים במוח יש דבר שנקרא מערכת הפרסימפתטית. מה זה מערכת הפרסימפתטית? מערכת העצבים הולכת ללבלב, הולכת לתחול, הולכת למראה, הולכת לכבד. כל זה הולך ונוגע. זאת אומרת, מה בעצם מפעיל את הלב שיש 70-80 דופק? סימפתטית? פרסימפתטית. שהגוף צריך מנוחה, מערכת הפרסימפתטית אומרת, תירגעי, לבלב תעבוד פחות. תחול תעבוד פחות. זה תעבוד פחות. לב תעבוד פחות. עולם שלם. הקפה, מה הוא עושה? אלכוהולאידים. האלכוהולאידים האלה ברגע שאתה שותה, נכנס לזרם הדם, בא למוח, כי 5 ליטר עובר בדקה, אחרי דקה זה כבר נכנס למוח, הולך למערכת הפרסימפתטית, זאת שאומרת לך, אתה עייף, תישן. היא מחבה את מה שאומר לך, תישן. זה לא מהיר. זה כמו שהאדם עייף, גמור, בא הביתה, כמעט נרדם. בא איזה מישהו מאחור, אתה לא תשאר בך, קום! לכמה שעות הוא יער? שעה, שעה, לא ישן. צ'פחה כזאת, אה? מקימים אותו, מכה בבטן. למה? לא בגלל שהוא לא עייף. בגלל שהוא מזועזע. זה מה שעושה הקפה. הקפה הוא לא עובד על המערכת סימפתטית. הוא משביט את מה שאומר לך תישן. אז זה דבר שהוא רעיל. אז לשתות 4-5 כאלה ביום, סכנת חיים. סכנת פשוט, גם עושה אבנים בכליות. אבל לשתות 2-3-4-5 בשבוע, בסדר. מי שיכול להתנתק מהצרה הזאת? בכלל, טוב. צרה צרורה. הבנתם? וואו, זה בכלל, זה לא רק לומד על מערכת העצבים, לא רק משביט את הפרסימפתטית, זה משביט את הכבד. עושה נזקים, הייתה אישה אחת שלא הבינו הרופאים, מה הבעיה שלה בכבד? הכל טוב. גם נס קפה. קפה, נס קפה, כל זה מה? פולי קפה. לא, כל זה... לא מעורר שום דבר. הרי למה שבן אדם שותה הפוך או קפה, מיד הולך לשירותים מחילה מכבוד המקום? מה זה חומר משלשל? משתן. יש משתן לסוכרתים, ויש משלשל. אדם שיש לו עצירות, לא עליכם, לא על אף אחד מישראל. מה נותנים לו? כדור, חומר משלשל. אפשר לגרום לגוף לשלשל? כן. לא. לא. מה זה כדור משלשל? רעל. יופי, מה הגוף מזהה? שמים רעל בכדור. הגוף מזהה רעל, הוא ממהר להוציא אותו, מדלל אותו בנוזדים, שלשול. הקפה, למה שאתה שותה קפה שירותים? כי הגוף מזהה אותו בתור רעל, הוא לא ממריץ את הדם. פשוט הגוף מזהה אותו בתור רעל, מהר לשירותים. צריך להוציא. תודה רבה. עכשיו, למה נתתי לכם את הדם? לא לקחתי כלום לאף אחד. רק אני אומר, כל דבר במידה, במשקל ובמסורה. לא 4-5 ביום, זה גם עושה אבנים בכליות, זה ידוע. אף שותה פעם בשבוע, נראה לי. אני שותה 4 פעמים בשבוע. זה מה שאני שותה, 4 פעמים בשבוע. אני הייתי פעם בלי בכלל, אבל ממש היה לי קשה. כי זה גם טעים לי, אני אוהב הפוך, היה לי קשה, כי גם ככה אני אוכל רק פירות. כמה אני אוכל? כל השבוע באמת, רק פירות. רק שישי שבת ככה, דברים, מטעמים. אז אמרתי ככה... אה? מה זה חי? כאילו מכל פרי עץ הגן... אכול תאכל! מה זה, יש יותר בריא מזה? פירות, ירקות? עדיף אורגני, אבל לצערנו הרב, לא מספיק של... האנ-אורגני של אורגני עולה און תאופו. אורגני צריך לקחת משכנתא שנייה, כדי לעמוד בקצב הזה. השרב ידע שהענבים בארץ מאוד מרוססים. מאוד מרוססים, וצריך לשטוף אותם מאוד מאוד מאוד. אתה אוכל ענבים בפה, שהם לא נק... אתה מרגיש את הריסוס בפה, פחד פחדים. טוב, למה הבאתי לכם את הדוגמה עם הקפה? מה קשור עכשיו? כמו שהקפה משביט את המערכת הפרסימפתטית, התורה יש בה כוח להשביט את הדאגה מלב האדם. בדיוק ככה, כמו בגשמי, ככה רוחני.